שיר המעלות, הנה ברכו את אדוני, כל עבדי אדוני, העומדים בבית אדוני בלילות, שאו ידיכם קודש, וברכו את אדוני, יברכך אדוני מציון, עושה שמיים וארץ. שלום, קוראים לי נריה אופן, אני גר בגבעת להבה שביצהר שבשומרון, אני אבא לחמישה ילדים. כל מי שמכיר את נריה יודע שנריה הוא איש חינוך, נריה מאמין במעשים לטווח ארוך, הוא אציל נפש, הוא עובד צמוד עם המשטרה בסיבובי השערים, כל חודש עם כל הקצינים של משטרת העיר העתיקה, כולם, השוטר שעצר אותו אומר לי, אני מכיר אותו מהסיבובי שערים, מה קורה פה? ממש, אתה מבין? השוטר עצמו שואל אותי. הטענה העיקרית בצו היא שלא שאני עשיתי שהוא משהו, אלא שאני עתיד לעשות משהו שישבש את מהלכי הממשלה. לכן הם, מה שבטוח בתקופה כל כך רגישה, שנראה אופן לא יסתובב חופשי. לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך, על יד ימינך, יומם השמש לא יקק וריח בלילה, בלילה, יומם השמש לא יקק וריח בלילה, בלילה. השם ישמורך מכל רע, השם ישמור צדך וברכה מעתה ועד עולם, עד עולם. השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צדך וברכה. שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום